תודה לאבא ואימא. כתבה ריקי וקן. אבא ואימא, רציתי לומר לכם תודה. אתם הורים מתוקים, אתם הורים מצחיקים. את דרך האהבה בי נוטעים, ולי אומרים, אתה נבון, אתה תלמיד חכם, ואתם, האבא ואימא, הטובים בעולם. אבא ואימא שלי, החכמים, תודה שאתם כאן, ולי מותר, ולי אפשר, אתכם לשאול, כל שאלה שאני יכול. אבא ואימא שלי, המקשיבים, אם קל לי, אם כואב לי, הם יודעים. מסבירים את מה שלא הבנתי. אבא ואימא, רציתי לומר לכם תודה על הבנה מושלמת לליבי. תודה שאתם סומכים עליי ומרשים לי לבחור. תודה שתמיד אתם מדליקים לי את האור. מזכירים שאני ילד, גם שאני חושב שאני כבר גדול, שאני חשבני שיודע הכל. הוריי האהובים, אבא ואימא שלי, היקרים. אח שלי, כתבה ריקי זקן. אח שלי הוא אח שלי, האח המיוחד שלי. אין כמותו ולא יהיה, אח שלי הוא אח שכזה. יש לו לב גדול ורחב, פיו מלא באוצרותיו, אוצר מילים לו רב מרב. אח שלי הוא אח שלי, האח המיוחד שלי. אח מבריק, אח מצחיק, מותח שריר, שר לי שיר. שיר על הר הוא שר, אם צריך, אחי אמר, נזיז גם את ההר. העיקר שנראה את הדרך ישר. אח שלי הוא אח שלי המוכשר. יש לו ידיים מחובקות וראש חושב, אח שלי רחוק ומתקרב. אח שלי הוא אח שלי, האח המיוחד שאני אוהב. אחותי, כתבה ריקי זקן. יש לי אחות כזו מיוחדת, עם ריסים ארוכים ושתי גומות חן. אני קורא לה מתוקונת. כל היום אני נותן לה נשיקונת. נשיקונת קטנה, נשיקונת עדינה,
לאחותי, הקטנה. יש לי אחות מיוחדת במינה. היא מחייכת אליי, ואני מתרגש. כל היום אני אומר לה שאני אוהב אותה מכל הלב. אני קורא לה מתוקונת. כל היום אני נותן לה משיקונת. נשיקונת קטנה, נשיקונת עדינה, לאחותי הקטנה. כל היום אני נותן לה חיבוקון. אחותי הקטנה אוהב אותה המון. שיר לאימא, כתבה ריקי זקן. עם ניסים בעולם יש אימי היקרה, מעטים את הרבים, מנצחים בגבורה. כוכבים כך יודעים מן הסתם שזהו לילה, והשמש בבוקר עולה לה. עם אותות יש ומופתים, אמי היקרה, וניסים כאן קורים, יום יום, בלי מילים. ניסים מתרחשים, אור עולה ממרחקים, את החושך שוכחים. ואיך את החושך מגרשים? יש ניסים בעולם, אומרת אמי. אם ניסים בעולם יש אמי היקרה, אז יצרינה את הזמן שלא יחלוף במהרה. עוד סיפור, אמא, כתבה ריקי זקן. עוד סיפור אחד, אמא, לפני שארדם. חבקי אותי, אמא, לטפי את ראשי, ספרי. עוד סיפור אחד, אמא, לפני שארדם. את הסיפור על התינוקי אני הכי אוהב. ספרי לי, אמא, על התינוקי שהייתי, על צעדיי הראשונים. איך נפלתי, איך קמתי, איך למדתי לשיר. ושירי לי, אמא, הלילה כבר כאן. רק עוד סיפור אחד, אמא, לפני
השינה. רק עוד סיפור אחד, ספרי לי, רק עוד סיפור אחד. ספרי לי איך נופל כוכב ואיך מסתדרים בלעדיו. מחבקי אותי אמא, לטפי את ראשי. אמא, אל תלכי וספרי. רק עוד סיפור אחד, אמא, לפני שירדם. אחים, כתבה ריקי זקן. חצי מכל האושר שלי הוא אתה, אח שלי. ואני תמיד חושב עליך מחשבות עגולות. אצלי אתה מלך האחים. תמיד מלא בחיוכים. ואני אוהב לחגוג איתך. יום אחים שמח. כי לנצח אנחנו משפחה. חצי מהאושר שלי הוא אתה, אח. אל תשכח. אחי חייל, כתבה ריקי זקן. יש לי אח חייל, הוא לובש מדים של צהל. וכולם אומרים איך הוא גדל, איך הוא גדל. צבע הזית מחמיא לפניו, הוא נושא נשק עכשיו על הגב. אח שלי חייל, עכשיו הוא בצבא. כולם מבקשים תשמור עלינו ועל עצמך. תזכור שהכל לטובה. לומד הוא ללחום, לומד לשרוד בקור ובחום. ואני חושב עליו כל היום. האם הנעליים לא לוחצות? האם הוא נרדם לפני חצות? האם המדים נוחים? ואיך זה להיות רחוק מהבית? מקווה שלא קשה לו מדי. מקווה שגם הוא חושב עליי. יום הולדת שמח לאחותי, כתבה ריקי זקן.
אחותי יפתי, יום הולדת שמח. אחות לי יפה, ועזר לה, פורח. ופורחת שמלתה, לכבוד יום הולדתה. אחותי היקרה, מה זה פה ומה קרה? מה קרה לה? מה קרה ליום הולדת שלה? אחותי גדלה לה בעוד שנה, היא כבר לא קטנה. מזל טוב כפליים, נשיקות בלחיים, וביי ביי לבינתיים. אבא שלי, כתבה ויקי זקן. אבא שלי יודע לחבק חיבוק גדול וקולע. אבא שלי יודע לתת נשיקה במקום שכואב, בדיוק שהוא אוהב. אבא שלי יודע להקשיב, הוא מבין אותי יותר מכולם. אין כמו אבא שלי בכל העולם. אבא שלי גדול וחזק, יודע לנצח כל ברק. אבא שלי חכם, מחכה שיחלוף הרעם. מביט בי במבטו המושלם, כאילו רק שנינו בעולם. הוא שלי ואני שלו לעולם. ביום זורח אני כותפת לו פרח, הוא רוצה להביא לי את הירח. ואני רק רוצה אותו קרוב ושמח. אבא שלי, האבא הטוב בשבילי. עצמות של אמא, כתבה ריקי זקן. לאמא שלי היה מה שאין להרבה אמאות. לאמא שלי היו שתי עצמות. כן, לאמי היו עצמותיים שהגיעו עד מותניים, וסומק טבעי בלחיים. אמא שלי היפה, כשהיא מספרת על צמותיה, בורקות שתי עיניה. הביטו, עצמות הגיעו עד לפה, עד לעינה. היא מצביעה על מותניה. מספרת על צמותיה ומחייכת. צמות מהאגדות, היא אומרת. ואז, כשעל צמותיה, היא חולמת, פתא מתעוררת. ומספרת עוד איך הייתה ההרגשה,
כשהיו לה עצמות, מה שאין היום להרבה אמהות. אמא שלי המיוחדת, עם או בלי צמותיים, אני אוהב אותה עד השמיים. ילדה פרפר, כתבה ריקי זקן. זהו שיר קצר לילדת הפרפר. יש לה כנפיים כמעט מגיל שנתיים, והיא פרפרי אומרת, יום אחד אעוף לשמיים. והיא צוחקת, גם כאן טוב לעוף בינתיים. יום יום בעצלתיים אני מביט בה, והיא עפה, אין כמותה, יפה. אנו מספרים סיפורים על פרפרים, היא מקשיבה בקשב רב עם כנפיה על הגב. הדרך מלאה כוכבים זוהרים, זוהרת ילדה מהירה בדרכים. מגלה עוד כוכב, דורכת על אבן, סוללת דרך באבני חן ורוב פנינים. וכאשר יגיע היום ועל עולם פרפרים, תרצי לשמוע עוד. לבשי רק עוד פעם את כנפי הפרפר שלך, המיוחדות. לבשי את כנפי הפרפר, גלי כיצד הוא שר. רפרפי בכנפייך, בחדר הקט, ובשקט הביט בך, ובאורך שגדל. יעל אינקה שלי, כתבה ריקי זקן. יעל אינקה שלי, יעל אינקה קטנה, לכי לישון מתוקה, תני לי נשיקה. אניחי ראש על קר, כבר מאוחר, והירח מביט בך, והירח שר. יעל אינקה שלי, יעל אינקה קטנה, לכי לישון מתוקה, תני לי נשיקה. יעל אינקה יפה, יפה ואהובה, בשמיים חושך עכשיו, ורק כוכב סב לו סב. סב לו סב, כוכב. השקט ירד, אניחי ראש על קר, כבר מאוחר, וירח מביט בך, והירח שר.
יעלינקה שלי, יעלינקה קטנה, לכי לישון מתוקה, תני לי נשיקה. לילה טוב, עולם. כתבה ריקי זקן. לילה. לילה טוב. טוב לישון קרוב. קרוב ליד הדור. קרוב אל קולה הלוחש של אמא. אמא אשר אותי מרדימה. לילה טוב לי שרה, אמי היקרה. מימי, מי הוא זה? מי הוא? המתוק הזה, היפה, החכם. אמא לי שרה, עם קולה, נרדם. שרה אמי, לילה טוב, עולם. וכוכבים יוצאים לנצנץ בתוך הלילה. נרדם עם קולה. מימי, מי הוא זה? מי הוא המתוק הזה? היפה, החכם. שרה אמי, לילה טוב, עולם. נשיקת לילה טוב, כתבה ריקי זקן. הגיע הרגע להיפרד, להתראות ביי ביי, לשי לשי בין כפותיי. שי לי בין כפות ידיי, נשיקה קטנה תצפונת, ושלך היא הקטנטונת. שמור אותה מכל משמר, והיא תספיק לך עד הבוקר של מחר. רק עוד סיפור, כתבה ריקי זקן. עוד סיפור אחד, אמא, לפני שארדם. חבקי אותי, אמא, נטפי את ראשי, ספרי. עוד סיפור אחד, אמא, לפני שירדם. את הסיפור על התינוקי אני הכי אוהב. ספרי לי, אמא, על התינוקי שהייתי, על צעדיי
הראשונים. איך נפלתי, איך קמתי, איך למדתי לשיר. ושירי לי אמא, הלילה כבר כאן. רק עוד סיפור אחד, אמא, לפני השינה. רק עוד סיפור אחד, ספרי לי, רק עוד סיפור אחד. ספרי לי איך נופל כוכב ואיך מסתדרים בלעדיו. וחבקי אותי אמא, לטפי את ראשי. אמא, אל תלכי וספרי. רק עוד סיפור אחד, אמא, לפני שירדם. Thank you.